כמדריכה לפיתוח קול, להעצמה אישית, אני מחברת בין הקול הפנימי לקול החיצוני. זה אומר להעלות את התדרים של הנוכחות שאתה מרגיש שאתה נותן בחיי היומיום דרך הקול החלומי שאתה מתחבר אליו רק כשאתה במצב רגשי או מבטא בשיר או בתקשור או בריפוי את המחשבות האמיתיות שלך. אנחנו כולנו מרחיקים מעצמנו הרבה פעמים את הנוכחות האמיתית שלנו שהיא האחד, בגלל שאנחנו עסוקים בביקורת ובספקות, וכשאנחנו מחוברים להעשרה, להעצמה, אז הביקורת הזאת נעלמת, ואז אנחנו נוכחים. אני יכולה ללמד אתכם ליהנות מהחיים האלה דרך להיות נוכחים גם כשיש קשיים, להיות ברגישות גם כשזה מפחיד, ולהיות באופטימיות לגבי הבאות.